בשם קדושת צוות תורה. נתעלה לסטודיו. עוד לא. אז תסיים, כי יש פה כבר עוד. לא, הוא הביא לנו מבוק, אתה אמרה, דעת הסיפור? אני אראה לך, אתה נסיע את המבוק, לא נכן, הוא בא לפני כמה שבועות. הוא בא עם שקית חומה, נראה לי, אם אני אצלו. קטנה, לא עוזר. קטן, נרות, סייס של שקט.